ערב שבת שלום, פרשת השבוע, פרשת כי תישא. ודווקא בגלל שזה פרשת כי תישא, אז אנחנו נעסוק בהפטרה של כי תישא. בהפטרה יש את הנבואה, אנחנו נקרא את הנבואה המפורסמת של אליהו הנביא בהר הכרמל. שם אליהו מבקר את עם ישראל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם השם הוא האלוהים, לכו אחריו, ואם הבעל הוא האלוהים, ואם הבעל, לכו אחריו. הרב מחב"ד שואל שאלה, לכאורה שאלה שהיא של פשט, אבל הוא תוהה על המושג שני הסעיפים. כי הביקורת לא מובנת, לכאורה היה צריך לומר או לבקר אותם, עד מתי אתם עובדים עבודה זרה? עד מתי אתם עובדים לבעל? וזה לא מה שהוא אומר. הוא מבקר אותם, עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? מה כל כך ביקורת איומה ונוראה בזה שהם פוסחים על שני הסעיפים? המשך הפסוק, אם השם האלוהים לכו אחריו, אם הבעל לכו אחריו, זה כבר ביקורת יותר בנויה, אבל מה הוא רצה להשיג? מה תמון בביקורת של עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אני רוצה לדבר על שלוש נקודות שניתן לאמוד מהאמירה הזאת של אליהו. אנחנו רוצים לומר ולחשוב שעבודה זרה זה שהוא מאבק קדום, שחז"ל אומרים שביטלו את יצר עבודה זרה. אז זה מאבק קדום כזה, זה משהו פגני, מיסטי, ששייך לדורות קודמים, יצר שפסה מן העולם. אבל עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים, זו ביקורת תמידית שצריכה להישמע, והיא נשמעה דווקא על ידי אליהו, זה שמונה זכויותיהם של ישראל. מה מונה מאיתנו להיות בעמדה של זכות, באווירה של זכות, באווירה של זכור לטוב, באווירה של אליהו? שני הסעיפים טומן בחובה ביקורת מאוד מעניינת. הנקודה הראשונה שאני רוצה לדבר עליה היא שסעיף הוא תמיד באמצע. סעיף הוא תמיד באמצע משפט. כשיש סעיף, זה משהו לא שלם. זה, התחלנו את המשפט, שמנו סעיף, אנחנו צריכים להמשיך לחלק השני, ולסיים את המשפט. אבל שימו לב, הוא לא אומר שיש פה משפטים, הוא אומר שיש פה שני סעיפים. סעיף של משהו לא שלם שאתם בוחרים בו, ומשהו לא שלם נוסף שאתם נמצאים בו. מה שיותר גרוע מעבודה זרה, או מלהתמכר למשהו כמו יצר עבודה זרה, מה שיותר גרוע מהתמכרות, זה לא ההתמכרות עצמה, או המצב הקשה עצמו, אלא זה הערבובים, הערבובים בדברים. בן אדם מערב בדברים, עושה עוד דבר, עושה עוד דבר, עושה עוד דבר, ואף פעם הוא לא משלים. אף פעם הוא לא משלים אותו. אף פעם זה לא שלם, זה תמיד עומד באמצע. והאכזבות הקשות שיש לבן אדם בחיים, שהוא כל הזמן בסעיפים. אפילו הנפילות, אפילו עבירה לשמה, שיש שלם, לא סעיף. זה כבר איזה משהו, לפחות יש איזשהו עבירה לשמה, יש איזשהו... אבל גם אפילו את העניין של עבירה זה לא שלם. הערבוב הזה הוא ממוטט, הערבוב הזה הוא נורא קשה. חלק עצום מעבודת השם הוא להשלים, הוא לא להישאר בדרך. אנחנו בדיוק רוצים מהאווירה של המלאק, זה להישאר בדרך, זה לא להגיע. אתה לא תגיע, אתה לא תהיה. חלק מהעניין הגדול בעבודת השם זה להשלים, זה לגמור, זה לנצח המלאכת בית השם. זה ניצחון גדול, שלם, מובנה. כשאתה לא משלים דברים, כשאתה לא מסיים דברים,
כשאתה לא הולך על המהלך עד הסוף, אתה נאלץ להרבב דברים. זה ממילא יקרה. סעיף, סעיף הוא תמיד באמצע. הוא תמיד בא באמצע משפט, הוא לא דבר שני. נקודה שנייה, יש אחד המקומות שכתוב סעיף בתנ"ך, זה בכלל היה מקום. סעיף סלע איתן. דעה שמקום, היה צריך לחבל סלעים, סעיף זה מקום. אפילו מקום כזה מסתור, סעיף סלע איתן, אחורה כזה אפשר, יש מובלעת כזאת שאפשר להיכנס, להיכנס בתוכה. חז"ל אומרים שירובעם בן נבט עשה שני עגלים, לא אחד, אחד בדן ואחד בבאר שבע, ואף על פי כן אומרים חז"ל, לא בעגלות בימיו, אלא דורות דורות אחרי זה. אבל מה, הוא התחיל הכל, הוא פיצל את מלכות ישראל, הוא שם עגלים, הוא היה הכל, ולא בעגלות בימיו. למה אומרים חז"ל? כי הוא היה גלוי במעשיו, הוא היה ברור במעשיו. הוא עשה את זה באופן נגלה, באופן ברור. הביקורת של אליהו הופנתה לתנועה מאוד מעניינת, וזה גם תנועה שמאוד מפריע לנו בחיים, שזו הצביעות. שני הסעיפים, מצד אחד אתה מגלה לי פנים כאלה, ומאחורי הגב פנים אחרות. בסתר אתה מדבר איתי כך, מדבר עליי כך, בגלוי אחרת. התנועה הזאת, המרי הזה, שיש שני הפכים באזור אחד, זה יוצר משהו מפלצתי, זה יוצר משהו שמאוד קשה לנו. עד כדי כך שהמיליהו מאיר להם שגם מבחינת הקדוש ברוך הוא, יש עם זה קושי. יש משפט שירמיה מבכה עליו במגילת אחד, במסתרים תבכה נפשי. כלומר, גם אם בגלוי, יש לי את הצעד, יש לי גם את הבחינה של מה קורה במסתרים, במסגרים תבכה נפשי. זה, הכאב שלי, הצער של המצב של ירושלים, זה לא רק כלפי חוץ, זה גם כלפי פנים. המצב הזה שיש איזשהו דיסוננס בין החיצון לבין הפנים, זה הביקורת של יר המפנה. וזה דבר שבאדם צריך לעבוד עם עצמו מאוד להשלים, על התוכו כברו, על הבפנים שלו, שיהיה כלפי חוץ. בטח בבן אדם לחברו שיהיה אותו דבר. ולכן זה עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים. הוא מדבר ספציפית גם במקשור של האנשים של בן אדם לחברו. נקודה שלישית, זה שני הסעיפים מביע אמירה של חוסר ודאות. חוסר ודאות. כשיש לי חוסר ודאות וחוסר ביטחון עצמי, אני אתעלה תמיד באחרים. אני תמיד יפריע לי מה אחרים, מה אחרים אומרים, מה אחרים חושבים, מה הוא יעשה, מה הוא יגיד, מה הוא ידבר. חוסר ודאות הוא גם מתכונת לאיזה סוג של חוסר ביטחון. בדברים שהם בוודאי בעבודת השם, ובבין אדם לחברו, ביחסי אנוש, נדרשת איזשהו אמון וודאות ואמון בצדקת הדרך, שבן אדם עושה את הדבר הנכון. שבן אדם הוא תלוי בעצמו, איך שהוא מתנהג זה הוא, מה שהוא מאמין זה הוא, מה שהוא רוצה זה הוא, ולאיפה שהוא מכבד עצמו זה הוא, והכל מתחיל ונגמר באיפה הוא. ובנקודה הזאת יש ביטוי מאוד מעניין, שאליהו באמת היטל בנביא הבעל, אני מקריא את הפסוק, ויתל בהם אליהו ויאמר, קראו בקול גדול, כי אלוהים הוא, כי שיח וכי שיג לו, וכי דרך לו אולי ישן ואולי יקץ. אז היה פעם חסיד גדול שעבר, הסבר מאוד יפה הזה, שחייל בית האלי, נביא הבעל, אמרו לו, דרך תתחבא מתחת המזבח, ושניצק בקול גדול, אתה תדליק את האש. אז אליהו הנביא ידע מזה, אומר אותו חסיד, ואמר, תקראו לו, וכי דרך לו אולי ישן הוא ויקץ הוא. כאילו, צעקו בקול גדול, אמרו, חייל בית האלי בטח נרדם. אז הקדוש ברוך הוא עשה נס, והקיש אותו נחש, וככה חייל בית האלי נהרג, והוא לא הדליק את האש במזבח. אז אליהו הנביא מהתל בהם ואומר, אולי שיג ושיח לו, אולי הוא, ואולי ישנו ויקץ. האלוהות התורנית הזאת, מי זה שעכשיו משלים לנו את החסר, במי הבא שאני תלוי בו. בעבודת השם ובבן אדם לחברו, אדם צריך להבין שהכל מתחיל ונגמר בו.
לא תלוי באחרים, ולא צריך בכל דבר לערב, לקבל אישור מאחרים, אלא יש את העניין שלך, שאתה, שאתם אשר ישעתי שמחה, ענני השם, ענני, אני מול השם, ענני מול החבר, וככה עניינים נפטרים. היסוד הזה הוא מתבהר עד מתי אתם פושטים על שני הסעיפים, שמתוך כך בן אדם יכול להגדיל ולכתוב את הסיפור שלו בצורה שלמה ומלאה. שבת שלום.